אדוני היושב-ראש, כנסת נכבדה, לפני שאני אציג בכמה מילים את התקציב, אולי מן הראוי שאני אגיד מה התקציב שלא הוצג כאן. התקציב שלא הוצג כאן הוא התקציב האופטימי שמסרטטת לנו האופוזיציה, והאמת, כמה הייתי רוצה לתת את התקציב הזה, לשים אותו בפניכם. תקציב שכולו לתת ולתת ולתת. לתת למרכז ולתת לפריפריה, לתת לילדים ולתת לזקנים, להוריד את מס הכנסה נאמר ל-2%, לבטל את מע"מ באופן טוטלי, מכונית לכל פועל, מטוס לכל משפחה, כל תלמיד יקבל בית ספר משלו. ועכשיו, כשסיימנו לדון בעולם הפנטזיות, אני מציע שנחזור לעולם האמיתי, שבו יש אנשים אמיתיים, עם בעיות אמיתיות ועם תקציבים אמיתיים שצריך להגיש לכנסת אמיתית. התקציב הזה הוא תקציב שבאמת עסק קודם כל בשאלה איפה הכסף. המשימה הראשונה, המשימה שאיש לא רצה לעסוק בה, המשימה שאיש לא או אישה לא העיז להתקרב אליה, הייתה אכן לסגור בור תקציבי של 35 מיליארד שקלים, לא בור חד פעמי, גירעון מבני מתגלגל שמתרחש בעולם האמיתי, לא בלה-לה-לנד של האופוזיציה, מתרחש בעולם שבו אם אתה לא מטפל בו עכשיו, הוא יהפוך בשנה הבאה ב-2014 ל-66 מיליארד שקלים, ושנה אחר כך למעלה מ-70 מיליארד שקלים. דבר אמיתי שקורה בחיים האמיתיים, האלה שהאופוזיציה, החיים האלה שהאופוזיציה החליטה להתעלם מהם, לשבת עם עיניים סגורות ולקוות שלא נשים לב שאין עולם כזה. אין תקציב כזה, אין עולם כזה, זה לא קרה. במקום זה, היינו צריכים להחליט מה עושים. האם עלינו לתת לעסק להתפרק סביבנו, העיקר שלא ייחסו עלינו, העיקר שלא נצטרך להיות אחראים, העיקר שלא נצטרך לחשוב על המחר, אלא על רק מה שיכתבו עלינו היום, בידיעה קטנה, בעמוד הפנימי. אז זו הבחירה שעשינו. לגלות מנהיגות שלא בורחת מאחריות, לגלות מנהיגות שמתרחשת בעולם האמיתי ולא בעולם הפנטזיות. המקום הזה שבו אני עומד ומציג בפניכם את התקציב הוא המקום שקודם כל וראשית כל אפשר ממנו לא רק לדבר, אלא באמת להגן על אזרחי ישראל ועל מעמד הביניים הישראלי. לא על אזרחי ישראל במדינת הפנטזיה, לא על מעמד הביניים של הלה-לה-לנד, האנשים האמיתיים שצריך לשמור על חייהם ועל המדינה שבה הם נמצאים. אנחנו החלטנו לעשות תקציב בתנאים קשים ועדיין לשים את מעמד הביניים במרכז. עדיין, אני שמח אגב לראות שהאופוזיציה גילתה על קיומו של מעמד הביניים. אני רואה בזה תרומתי לשיח הפרלמנטרי. אני מקשיב לשיח הפרלמנטרי שנים רבות. לא ידעתי שידעתם על שהיה לכם מושג על העניין הזה. אז אני מברך אתכם על זה שגיליתם שמעמד הביניים, שבמשך שנים היה הכספומט האוטומטי של כל ממשלות ישראל, הפעם היה המקור התקציבי האחרון שאליו ניגשנו. קודם לקחנו מהישיבות, קודם לקחנו ממקבלי המשכורות הגבוהות, קודם העלינו תקציב הביטחון ששנים איש לא נגע בו. אני לא גאה בזה, אני אזרח ישראלי חרד, יושב פה בוגי אלון, הוא יודע שרעדה ידינו. ורק בסוף, אחרי שלקחנו מכל המקומות האחרים והתברר שבעולם האמיתי שבו מתנהלים החיים האמיתיים, במקומות האמיתיים אין ברירה, אז לקחנו
לחסוך מעט ממעמד הביניים. יש לי שאלה באמת. זה יצער אותי, זה עצוב. מה שאתה אומר שחיית קודם בארץ לעלה? אופוזיציה אכן לא הבינה מה קרה במחאה החברתית. מתי הבנת, אדוני השר? מתי הבנת? אדוני היושב-ראש, חבר כבל. טוב. אפילו אני כבר שמעתי, אבל לא יכול להכריח את השר לענות. בבקשה. אני פשוט חושש לחייו של חבר הכנסת כבל, הוא כבר מכחיל מחוסר אוויר, ואנחנו רוצים, לא היינו רוצים שהוא יתעלף באמצע דיון חשוב כל כך. אל תמנע על זה. במהלך ההצבעות הוא יעבוד עם הידיים, לא עם הגרון. חבר הכנסת כבל, היות ואלינו את תקציב הבריאות במיליארד נקודה שניים, אז יש לנו מי שיטפל בך, ועדיין אני חושש לחייך. מבטיח לתקן את זה בהמשך. ובכן, עכשיו כשגמרנו, אולי החלק המעניין בלהקשיב לאופוזיציה זה שהתברר שהם פשוט לא הבינו על מה הייתה המחאה. המחאה לא הייתה על מחירים, המחאה לא הייתה על הקוטג', המחאה אפילו לא הייתה על מחירי הדיור, המחאה הייתה על הוגנות, המחאה הייתה על הצורך לנהל חיים הוגנים בעולם הוגן, ואת זה התקציב הזה בא לפתור. בא לפתור ושינינו את חוקי המשחק, הפכנו את הכללים להוגנים. ביטלנו זכויות יתר של ציבורים שנהנו מפריבילגיות שנים על גבי שנים, דורות על גבי דורות. הפכנו את כל המשאבים. אין שוויון בנטל רק בצבא, יש שוויון בנטל גם בכלכלה. זה תקציב שייצור צמיחה. אדוני היושב-ראש, אני שוב חושש עכשיו לחייהם של אנשים, זה מאוד עצוב. למה? למרות שהגברת גרמן פה, ואני בטוח שהיא יכולה להסיק את המחאה. בכינות שיש לו פריימריז, הוא חייב לשאול. חבר הכנסת שמולי אין לו פריימריז, אבל הוא נפגע כמנהיג המחאה לשעבר. זה... תודה, תודה. עכשיו תוריד בבקשה את המחשב, חבר הכנסת בר, ושר האוצר ימשיך, ואנחנו לא נפריע לו להמשיך. בבקשה. זה תקציב שהוא קודם כל הוגן, גם ברגעים קשים צריך לדעת להיות הוגן. זה תקציב שמאפשר לכל אזרח ישראלי להגיד, כן, אני צריך לקחת חלק בנטל הזה, אבל אני לא לבד. וזה תקציב שאומר למעמד הביניים הישראלי, יש מי שמייצג אותך. זה תקציב שייצור צמיחה, זה תקציב שייצור תמריצים לתעסוקה, זה תקציב שיעודד תעשיות וטכנולוגיה ועסקים קטנים גם ברגעים הקשים האלה. גם בימים האלה הגדלנו את תקציבי החינוך, הבריאות, את התקציבים לתחבורה לפריפריה, את תקציבי הרווחה. הוספנו 500 מיליון שקלים לניצולי השואה. שמרנו על השכבות החלשות, לא נגענו בקצבאות הנכות, לא נגענו בקצבאות הזקנה, לא נגענו בתקציבי האיזון של הרשויות החלשות. עשינו את מה שאפשר בעולם האמיתי שבו חיים האנשים האמיתיים. אנחנו ניצור בדרך התקציב הזה סדרה של תמריצים לכניסה לעבודה. מי שעובד מקבל. מי שיעבוד יקבל בסבסוד מעונות יום, בדיור בר-השגה, במערכת של הכשרה, שתשקיע מאות מיליוני שקלים בלהכניס עוד ועוד ציבורים לתוך שוק העבודה הישראלי. עבודה היא הבסיס לחברה בריאה. מעבר מתרבות של קצבאות לתרבות של עבודה, זה הבסיס לכל כלכלה. ילדים, הקיצוץ בקצבאות הילדים הוא לא כורח תקציבי, הוא החלטה מוסרית, הוא עמדה מוסרית, התפקיד שלנו. ואנחנו נטפל בזה דרך מערך הרווחה, הוא שלא יהיו ילדים רעבים במדינת ישראל. אבל אם מישהו מביא ילדים לעולם הזה, הוא אחראי עליהם. הוא אחראי עליהם, לא מישהו אחר,
לא המדינה, אם אדם מביא ילדים לעולם, הוא אחראי עליהם. אנחנו נעבוד יחד עם התאחדות התעשיינים, יחד עם המעסיקים הפרטיים, ליצור עוד מקומות עבודה במשק. גם זה נמצא בתקציב הזה. נוריד את יוקר המחיה דרך איחוד תאגידי מים ורפורמה בנמלים ורפורמה בחברת החשמל. לא יהיה יותר חשמל חינם. נעשה תוכנית גדולה לסיוע לעסקים קטנים שהם מנוע הצמיחה של המשק. ואנחנו צריכים לזכור שאישור התקציב הוא לא סופו של תהליך, הוא תחילתו של תהליך. הוא פתיחה של דרך שלמה שבה בדבר, בחלק הראשון אנחנו מגיעים לעולם שיש בו ודאות ויש בו ביטחון ויש בו הבנה שהמשק מנוהל בחיים האמיתיים. ומצד שני יש בו פתיחה של דרך חדשה שתוביל לסגסוג מבני. אני רוצה להודות מכאן לכל מי ששיתף פעולה. כמובן לראש הממשלה שגילה מנהיגות ותמיכה, גם סבלנות רבה. ליושב ראש הכנסת יולי אדלשטיין, תודה לך. ליושב ראש הקואליציה יריב לוין, שלדעתי יוצא מפה ישר לאשפוז ממושך. ליושב ראש ועדת הכספים ניסן סלומיאנסקי, יושב ראש הסיעה של יש עתיד אופר שלח, יושבי ראש הוועדות, ועדת חוץ וביטחון, אביגדור ליברמן, צחי הנגבי, חיים כץ, עמרה מצנה, דודו רותם, אבישי ברוורמן, חברת הכנסת אליזה לוי, חבר הכנסת יואל רזבוזוב, לאנשי אגף התקציבים של האוצר, החיילים האלמונים של התקציב הזה, עובדי המדינה המוכפשים והמושמצים ביותר במדינת ישראל, אני גאה בכם על העבודה הקשה שהשקעתם, בראשם עמד, הוביל את זה אייל אפשטיין, לצוות המשפטי של הכנסת, בייחוד ליועץ המשפטי אייל ינון, ליועץ המשפטית של ועדת הכספים שגית אפק, לצוותי הוועדות בכנסת, במיוחד למנהל ועדת כספים תמיר כהן, אפיק, סליחה, לדן אפיטליס כדורי, וגם לאופוזיציה. אתם טועים כמובן, אבל אני משוכנע שכוונותיכם טובות. אני מודה לכנסת ישראל. תודה רבה, אדוני היושב-ראש.